מה, הכל בסדר? בסדר גמור, מה, אתה רואה שמשהו לא בסדר? לא, ארגן, כולם על האוטובוסים. כולם, באוטובוסים, בעתיקים, במזוודות, מים, כובעים, הכל. ומה עושים להם? מה התוכנית? מה התוכנית היום? הולכים לבית ספר חרשים. כן, מה עושים? מתנדבים איתם, ריקודים, שרים, לא יודע, בשביל צריך להתנדב. בדיוק, ואחרי זה? אחרי זה הולכים ליד ושם, לשתף את הרגשות שלנו עם אחרים. יד ושם בעיניי חשוב לתוכנית? כן, למה לא? למה זה חשוב? כי חשוב, כי צריך לשתף עם החברים שלנו, מהחברה היהודית, את המקרה שקרה איתם בעבר, בתקופה של... בסיור שהיית בשנה שעברה כחניכה, מה זה עשה לך בקורת? ביד ושם. לקחתי הרבה מידע על מה שקרה, למדתי את זה בהיסטוריה, אבל זה לא מספיק. ולראות את זה בעין זה יותר חשוב לשמוע על זה, להיות במצב. אתה לחרשים? You have arrived to the school of the deaf, hard of hearing in the States. בית הספר שלנו מונה כ-90 תלמידים חרשים רב בעייתיים. זאת אומרת, התלמידים שלנו, חוץ מהחרשות, יש עוד בעיות נוספות. The school has 90 deaf students that also have some problems. פה בבית הספר היום נמצאים קבוצה של השכבה המתבגרת. Today in school, the people we are going to meet, the kids we are going to meet, they are the most mature ones. יש לנו משהו כמו 25 תלמידים פה בבית הספר היום. Today we have like 25 kids in school. אנחנו נמצאים בזמן של קייטנה. We are in time of a camp, of summer camp. ואנחנו עושים קייטנה בנושא של איכות סביבה. We are doing camp with a theme of environment. My guard, Sharon, you're in the dirt. You're so cute. Take off. Oh, Jimmy! You take a picture. Why not? You guys are confused. Hold on. Yeah. הייתי עושה אולי לעצים שיש לנו הנמוכים אולי נעשה, לא, שלוש, יש גם צמידים קטנים, לא קפה אולי בגדולים יעשו Kurt, you taste. Rina, what's your name?
שהאוכל שאתם כבר אכלתם טעים. Good afternoon to everybody, and I hope that the food was very good. אני עברתי והסתכלתי בסדנאות וראיתי עבודה מצוינת. Doing excellent work. עכשיו כאן יושבים איתנו גם תלמידים של בית ספר. We have students from the school sitting with us. ואנחנו מתרגשים. Thank you.
I think that we know that the job that you do with the children is so complete, so great, wonderful. Okay. Thank you. Toda rabba. Shukran. Toda.